שלום וברכה. בסוף פרשת יתרו אומרת התורה, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. התורה אוסרת לעלות במדרגות על גבי המזבח. מסביר רש"י, כשאתה בונה כבש, הכוונה שיפוע, כדי לעלות למזבח, שלא יבנו אותו בצורה של מדרגות, אלא יש לבנותו שיהיה חלק ומשופע כלפי מעלה. הסיבה היא אשר לא תגלה ערוותך. אם יהיו מדרגות, יהיה נצרך הכהן להרחיב את פסיעותיו כדי לעלות. על ידי כך קרוב הדבר שיתגלה בשרו, ודבר זה מגונה הוא כלפי המזבח, ואף על פי שאינו גילוי ערווה ממש, שהרי הכהן לבוש במכנסיים. מכל מקום, הרחבת הפסיעות קרוב לגילוי ערווה הוא, ואתה נוהג באבני המזבח מנהג ביזיון. והרי הדברים קל וחומר. ומה האבנים הללו שאין בהם דעת להקפיד על ביזיונן, אמרה התורה? הואיל ויש בהם צורך, לא תנהג בהם מנהג ביזיון. חברך שהוא בדמות יוצרך ומקפיד על ביזיונו, על אחת כמה וכמה. כמה מחייבים אותנו דברי רש"י הקדוש, כמה זהירות יתר צריכים אנו להיזהר בכבוד הזולת. עלינו לחשב את דרכנו, דיבורנו, מעשינו, שלא נפגע בשום אדם. יש לראות את הנולד מכל דיבור ומעשה ולחשוב, אולי האדם העומד מולי ייפגע מדבריי. אם רק ניתן את דעתנו על כך, נמנע מעצמנו הרבה מכשולים, והשם יתברך לא ימנע טוב להולכים בתמים. הנה לפנינו מעשה שמלמד אותנו פרק בתורת בן אדם לחברו, ועד כמה גדולה הקפדתם של גדולי ישראל על עניין זה. מספרים על מרן הסטייפלר, זכר צדיק לברכה, שהגיע לשמחת בר מצווה שנערכה בבני ברק. מדובר באירוע שהרב לא הוזמן אליו כלל. הנוכחים כולם קמו בחרדת קודש לכבודו. שש ושמח בעל השמחה על הזכות אשר נפלה בחלקו, שאחד מגדולי הדור הגיע לשמחת הבר מצווה של בנו. הוא כיבדו לשבת בראש השולחן, כאשר תמיהה כיננה בליבו, במה הוא זכה שגדול הדור יבוא פתאום אל שמחתו? הסטייפלר ישב ליד חתן הבר מצווה ואמר לו, לפני 7 שנים ביום כיפור כשהתפללת בבית הכנסת, חשבתי שאינך מתפלל טוב ורמזתי לך בגערה, תתפלל. אולם אחר כך הבנתי שטעיתי ולא הגיע לך גערה זו. לבקש ממך מחילה אז לא היה מועיל, כי היית קטן, לא היית בר מחילה. אך היום שנעשית בר מצווה, באתי לבקש ממך שתסלח לי על שציערתי אותך. וכך לנוכח המסובים ביקש מרן הסטייפלר מחילה מהנער, דבר שהותיר רושם עצום ביותר על המשתתפים, והנחיל לכולנו מסר לדורות. מצוות התורה מתחלקות לשני מישורים. האחד בין אדם למקום, והשני בין אדם לחברו. יהודי אינו נמדד רק בשמירת שבת, הנחת תפילין. יהודי צריך להיות סמל ודוגמה לסובבים אותו, ולהתנהג בכבוד לכל אדם באשר הוא. ובפרט מאיתנו שומרי המצוות נדרש הדבר ביותר, משום שאנו מייצגים את דרכה של תורה. ולכן עלינו מסתכלים בעין בוחנת, ובפרט שהעבירות שבין אדם לחברו, שאין יום הכיפורים מכפר, ולא כל ממון שבעולם, ואף לא יום המיטה, עד שיבקש מחילה ממי שפגע בו. לכן החכם עיניו בראשו יבקש מחילה מחברו, כי בנפשו הדבר. צא ולמד מאברהם אבינו, איך וכיצד יש לייחס חשיבות לכבודם של הבריות. אומרת התורה, וישא עיניו וירא, והנה 3 אנשים ניצבים עליו. וירא, וירוץ לקראתם. מבואר במדרש, שראה אברהם ששכינה הייתה עליהם, ובכך נוכח לדעת כי אנשים גדולים הם.
וכשראה שחולקים כבוד זה לזה, הרי הם גם בני אדם מהוגנים. בנוגע לדברי חז"ל אלו, אמר הרב חיים שמואלביץ זכר צדיק לברכה בספרו שיחות מוסר, שלומדים אנו שייתכן הדבר שיהיה האדם גדול כל כך עד שתהיה שכינה עליו, אך עדיין יהיה ספק בדבר אם הוא אדם הגון. ולמעשה, לא היה אברהם אבינו רץ לקראתם למרות ראותו שהשכינה עליהם, כל עוד שלא היה מתברר אצלו כי מלבד גדולתם, הם גם בני אדם מהוגנים שמכבדים אלו את אלו. עם ישראל, בניו של השם יתברך, מוכתרים הם במידות נעלות, ובפרט כאשר מדובר בזהירות של פגיעה כלפי הזולת. במעשה שלפנינו נוכל לעמוד ולבחון עד היכן מגיעה מידת הזהירות של יהודי צדיק מפגיעה בזולתו. היה יהודי בשם רבי ציון סוויד, הוא התגורר ביישוב רמת פינקס הסמוך לאור יהודה. הוא הקים בית כנסת מפואר, ייסד שיעורי תורה רבים באור יהודה. אחת הדוגמאות שאפיינו את דמותו היה חלוקת התה ללומדיו של אחד השיעורים התורניים המרכזיים המתקיימים מזה שנים רבות בעיר אור יהודה. עובר היה רבי ציון בין הלומדים עם מגש גדול ועליו עשרות כוסות תה, ומבקש מהלומדים שיגמעו להנאתם על מנת שיהיה להם כוח להמשיך לשמוע את דברי מגיד השיעור. מחלק התה עשה מלאכתו נאמנה מדי יום ביומו במשך שנים רבות. תמיהה גדולה הייתה ללומדים בעניין כוסות התה, ומעולם לא העזו לשאול על כך את רבי ציון. הכוסות לא היו מלאות, והמשקה הגיע רק עד חציין. גם מי שהיה צמא מאוד, נאלץ להסתפק רק בחצי כוס. היו בין הלומדים שחשבו שמחלק התה הוא יהודי קמצן, שאומנם עושה חסד עם האנשים בעצם חלוקת התה, אבל הוא לא יכול להיפטר מתכונת הקמצנות האופפת אותו. כך או כך, הדבר לא הוסיף לו כבוד רב. סיפר בנו של רבי ציון שתקופה קצרה לפני שאביו נפטר, אירע פעם שקודם שהגיע אביו לשיעור, הוא החליט להחליף אותו ולחלק את כוסות התה במקומו. כמובן שהפעם מילאתי כבר את כל הכוסות עד תומן. הנחתי אותם על מגש והתכוונתי כבר לצאת ולחלק אותם ללומדים. ובדיוק באותו הרגע הגיע אבא. רבי ציון מביט בכוסות ופניו מביעות אי-שביעות רצון. הוא ניגש אל המגש, שפך מכל כוס את חציה, ורק אז התחיל לחלק את התה. גם אני, מספר הבן, תמהתי, מדוע אבא מחלק רק חצי כוס ולא כוס שלמה? אבל כמו כולם הבלגתי, לא שאלתי אותו על כך. אבל הפעם כשהכוסות היו כבר מלאות והוא שפך מהם, ראיתי שמדובר בעיקרון חד משמעי, והחלטתי לשאול אחת ולתמיד את אבא על מה ולמה הוא נוהג כך. למרות שהדבר גורם לו ביזיונות בקרב הלומדים. תשובתו של רבי ציון לבנו צריכה ללמד אותנו פרק מאלף על ערכו וחשיבותו של כל יהודי, למרות שמראהו כאיש פשוט. וכך אמר רבי ציון לבנו, אתה בוודאי מכיר את פלוני ואלמוני, ונקב בשמם של שניים ממשתתפיו הקבועים של השיעור. ומשהשיב הבן בחיוב, המשיך האב לומר, כיוון שידיהם של שני היהודים הללו רועדות, ידעתי שאם אגיש ללומדים כוס תה מלאה, הרי כשתגיע הכוס לידיהם, הם יהיו בבעיה. התה החם יישפך להם על הידיים ויגרום לכוויות, ובנוסף עלול הוא גם להישפך על בגדיהם, דבר שיגרום להם ביזיון רב. החלטתי איפה שבמקום שהם יתביישו, אתבייש אני ואחלק לכולם רק חצאי כוסות, ובכך אמנע מהם ביזיונות. והקדוש ברוך הוא עשה עמי נס היום שהגעתי בזמן, ובכך הצלחתי למנוע ממך מלצאת אל הלומדים
עם כוסות מלאות.